מה את אומרת? איך זה נראה? מדהים, מדהים, מדהים. נכון? ממש יפה. אנחנו חולמים על זה כבר הרבה מאוד זמן. מהרגע שאנחנו התחלנו להבין שלא רק עובדים בגינה, אלא גם רוצים לאכול ביחד. הדבר הראשון שהיה לנו זה השם, קפה גינתי. ואחרי שהיה לנו שם והיה לנו שלט, אז הבנו שזה מחייב והתחלנו לבנות. היום אנחנו בעצם מחברים קריה שעמידה בפני גשם, יש לה חלונות, יש לה פתחים, ובעצם אנחנו מסיימים את השלב הזה של המבנה שהוקם לפני כבר 3 חודשים. בית קפה הזה, משהו גאוני לגמרי. נפגשים בכלל פעם בשבוע לפגוש את כל החברה המקסימה הזאת, והשיתוף הפעולה שיש וההדדיות שיש יוצא מן הכלל. הנה, את שופכת את זה בזהירות בתוך הקערה. כמה שיותר. בית קפה קהילתי, הדגש בו על המקום להתכנס, לשבת ולהיות ביחד. בית קפה, הדבר המרכזי בו זה הקפה והאוכל שמגישים. אם הם טובים, אז אתה אומר בית קפה הוא טוב. אם הם לא טעימים, אז אתה אומר לא שווה, אני הולך לבית קפה אחר. פה לא כל כך משנה אם האוכל טעים או לא, מה שחשוב זה הביחד. ואם אנחנו, יש לנו מה לקטוף, כמו ירקות, פירות, אז למה שלא גם נאכל? ברגע שיש מקום שאפשר לשבת בו ויש גג ויש כיסוי בחורף, ויש כיסוי בקיץ נגד השמש, אז יש גם אפשרות לעשות כאן התכנסויות לאו דווקא שקשורות בעבודת הגינה. בצור, להפוך את המקום למקום מפגש קהילתי, בין אם זה של פעילי הגינה ובין אם זה של אנשים שהם לאו דווקא פעילים בגינה, אבל המקום מדבר אליהם. החודש אריאל הירשפלד בא לדבר על עצים בשירה העברית. עכשיו, אתם זוכרים את הפסוק? יפה נוף, מסוס תבל, קריה וכן. אני רוצה שתזכרו את זה כי תראו איך השיר מתחיל. יפה נוף, מלון עורבים, ארמון ירוק מחט, חיק קינים רבים. איך כמוקרן בהילוך איתי בגניחת שורשים, נשען עוד קצת על כתף הפיקוס, לארץ שחטה. הנה, אז זה כאילו התספורת, נכון? יש לו קוצים, הוא שם ג'ל, נוסיף לו עוד כמה קוצים, שיהיה נחמד, אוקיי? נשים לו אוזניים שפיציות, עם עגיל באוזן. עגיל באוזן. נשים לו גבות מחוברות. נעשה לו צלקת פה, נעשה לו חדשקונים, זיפי זקן לא גלוחים, נכון הוא יפה? הלו!
הזה.